קידושין, דף מ"ב, מתחילים בעזרת השם, שורה 16 מלמעלה, במילים ולהד אמר רב גידל אמר בשם רב. בזמן שעם ישראל נכנסו לארץ ישראל, הטילו גורל, אחרי כמה וכמה שנים, בזמן חלוקת הארץ, הטילו גורל כדי לדעת איזה נחלה בארץ ישראל יקבל כל אחד מהשבטים. הנשיא של השבט זכה בנחלה הזאת לכל בני השבט, הוא חילק לכל אחד ואחד, לכל משפחה ומשפחה, שטח בתוך הנחלה של אותו שבט. וכמו שאומר הפסוק, נשיא אחד ממטה תיקחו לנחול את הארץ, שהוא זה שזוכה בשביל השבט שלו בנחלה של הארץ. מהפסוק הזה לומד רב גידל בשם רב, מניין ששלוחו של אדם כמותו, שהנשיא היה שליח של בני השבט שלו לזכות בעבורם בנחלה. וכמו שנאמר, ונשיא אחד ממטה תיקחו לנחול את הארץ. ונשאלת השאלה, וכי מהפסוק הזה לומדים דין שליחות, ששלוחו של אדם כמותו, אני יכול למנות שליח שיעשה בשבילי משהו במקומי, והוא יכול לעשות את זה בשליחותי, הוא עושה זה כאילו שאני עשיתי. תיפוק לי שליחות מאחה, תוציא ותלמד דין שליחות מהדרשות שלמדנו מתחילת הפרק, שדרשנו בגירושין, בקודשים, קורבנות, ולפי רבי שמעון גם בתרומה, מפסוקים, דרשות, ללמד ששלוחו של אדם כמותו לכל התורה כולה. ואם כן, למה רב גידל בשם רב צריך ללמוד שלוחו של אדם כמותו מהפסוק הזה שנאמר לעניין הנחלה? מבאר את הגמרא, באמת רב גידל בשם רב לא למד מהפסוק של הזכייה שהנשיאים זכו בנחלה בארץ ישראל לבני שבטם את הדין של שלוחו של אדם כמותו. ותסברה דעה שליחות הוא, וכי אתה סבור שהלימוד שלמד רב מחלוקת הארץ נאמר מדין שליחות ששלוחו של אדם כמותו, ולכן אתה שואל למה למדו את זה מהפסוק הזה ולא מהפסוקים שנאמרו בגירושין, קודשים ותרומה. והרי ודאי כאן אנחנו לא מדברים על שליחות, כי הרי בין אלה שהנשיא זכה להם בנחלה היו קטנים שהם לאו בני שליחות ננהו. איך הנשיאים זכו בשבילהם? אלא מבארת הגמרא שני שלבים. שלב ראשון, שזה לא מדין שליחות רגילה, אלא זה מדין זוכים לאדם זכות, עושים לאדם, פועלים בשבילו דבר שהוא זכות בשבילו, אפילו שלא מדעתו. כי עד רבה בר רבונה, דאמר רבה בר רבונה אמר בשם רב גידל, באמת אמר בשם רב, אותו רב גידל בשם רב, מניין שזכין לאדם אפילו שלא בפניו, שנאמר ונשיא אחד שהם הנשיאים זכו בשביל בני השבט בנחלה בארץ ישראל. בשביל מי הם זכו? אפילו בשביל קטנים שהם נחשבים שהם לא בפניו, כי הרי הם אינם בני דת. אבל אחר שחלקו הנשיאים בנחלת השבט הייתה זכות בעבורם, החלוקה הייתה טובה. זה השלב הראשון, שמדברים כאן על זכות שזוכים לאדם שלא בפניו. אבל יש שלב נוסף. למה? כי תסברה זכות היא, כי אתה סבור
שכל אחד מה שהוא קיבל בחלק והנחלה בארץ ישראל הייתה זכות בשבילו, ולכן הנשיאים יכלו לחלק את הנחלה מדין זכין לאדם שלא בפניו. הרי חובה נמי איקה, יכול להיות מקרה מסוים שהחלוקה תהיה חובה בשביל אחד שהם זכו, הם חילקו ונתנו לו חלק מסוים. מי אמר שהוא שמח עם החלק שנתת לו? דאיקה דניחא ליה בהר, יש אחד שזכית לו חלק בבקעה והוא יותר נוח לו לגור בהר, מקום שיש אוויר טוב, הרבה נוף, לא ניחא ליה בבקעה, לא נוח לו לגור בבקעה. ומצד שני איקה, יש אדם אחר, דניחא ליה בבקעה, נוח לו לגור במקום מישור, אין שם עליות, הכל נוח, ולא ניחא ליה בהר, לא נוח לו לגור בהר. ואם אתה מחלק לאחד חלק שלא נוח לו איתו, מצד זכין לאדם שלא בפניו אתה לא יכול לחלק ולתת לו. אז איך בכל זאת זה הועיל? אלא יש כאן שלב שני, כמו דבריו של רב בר רבונה. הפסוק כאן לימד שני דברים. קודם כל מה שאמרנו בשלב הראשון, שזוכים לאדם שלא בפניו. אבל יש כאן שלב נוסף, יש כאן דבר נוסף. הפסוק בא ללמד שבית דין יכולים להעמיד ממונה שנקרא אפוטרופוס לזכות ליתומים חלק מסוים, גם אם אתה לא יכול לקרוא לזה לזכות, כי בשביל היתומים זה חוב, זה חובה. כמו דבריו שאמר רבה בר רבונה, שאמר בשם רב גידל, שאמר בשם רב. מניין ליתומים שבאו לחלוק בנכסי אביהן, אבל הם קטנים, הם לא יכולים לבד לחלוק. שבית דין מעמידים להם אפוטרופוס לחוב ולזכות. שואלת הגמרא, אתה מעמיד כאן איזה ממונה שיעשה בשביל היתומים חוב? עמי, עדיף כבר לא להעמיד אותו בכלל. אלא, לא זה הכוונה, אלא הכוונה היא שמעמידים ממונה לדון בנכסי היתומים כדי לעזור להם. יכול להיות שבסוף יצא מזה חוב, אבל אתה בא בשביל לעזור להם. ואף על פי שיצא מזה חוב, אתה בא על מנת לזכות. כמו מקרה שבו הממונה יבוא לדון בשביל היתומים מול מישהו אחר, הוא יבוא לטובת היתומים לדין תורה. יכול להיות שבסוף בדין תורה היתומים יפסידו, אבל הוא הלך בשביל לזכות להם. ואם בסוף יצא מזה חוב, מה שעשה עשוי, יש כוח לבית הדין למנות ממונה שיהיה במקום היתומים. מה הראיה לזה מהפסוק? תלמוד לומר, ונשיא אחד, נשיא אחד ממטה תיקחו, ושם הנשיאים שהם חילקו את הנחלות והחלקים בארץ ישראל לבני השבט, לפעמים באמת היה בזה חוב, אבל הם עשו את זה בשביל זכות. ואם בסוף יצא מזה חוב, מה שעשה עשוי. אמר רב נחמן, אמר בשם שמואל, יתומים קטנים שבאו לחלוק בנכסי אביהם, לא נותנים להם לחלוק לבד, אלא בית דין מעמידים לכל אחד ואחד מהם אפוטרופוס. וכל אפוטרופוס בורר ליתום שלו, בוררים להם חלק יפה. ועל ידי זה, זאת תהיה חלוקה הוגנת. אומר רב נחמן בשם שמואל, אומר רבי שמואל, סבר שהחלוקה הזאת היא זמנית, כל זמן שהם קטנים.
ואם יגדילו, הם יכולים למחות ולבטל את החלוקה. אבל אני בעצמי אומר, רב נחמן דידי אמר, אם יגדילו אינם יכולים למחות. מה שהממונה קבע, נשאר. דאם כן שהם יכולים אחר כך למחות ולוותר את החלוקה, מה כוח בית דין שהם אלה שמינו את הממונה האפוטרופוס, יפה. שואלת הגמרא, כך אומר רב נחמן? ומי יתלה לרב נחמן את הסברה של אם כן, שיש אפשרות לבטל את החלוקה, מה כוח בית דין יפה, ולכן אם בית דין פסקו פסק, אי אפשר לבטל אותו? ואתנן, הרי שנינו, מקרה שבו אדם היה חייב חובות לאנשים, ובית דין נכנסו לסיפור בשביל לעזור לכל אלה שהוא חייב להם כסף. הלכו ובדקו אם יש לו נכסים שאפשר לגבות מהם את החובות. ומצאו שיש לו נכסים. הלכו ועשו שמאות, שום הדיינים. הלכו, העריכו על השדה הזאת, היא שווה כך. הדירה הזאת שווה כך. שפיחתו שטות. שטות הכוונה שישית. הם העריכו מחיר נמוך הרבה מהמחיר האמיתי ומכרו את הנכסים של אותו לווה, מכרו לו את הנכסים במחיר מאוד זול, יותר משישית, יותר זול. או שמכרו את זה במחיר מאוד מאוד גבוה והקונה הפסיד. הם הותירו שטות, הם מכרו את זה בשישית יותר. אז לפי דעת התנא הראשון, מכרן בטל. זה נחשב הונאה. הם הפסידו פה בשביל אותו אחד. רבן שמעון בן גמליאל חולק ואומר, אף על פי שהם טעו בשומה, מכרן קיים. ומה הסיבה? כי אם כן שמכרם בטל, מה כוח בית דין? יפה. הרי הם אלה שקבעו שזה יהיה המחיר. ואם אפשר לבטל את מה שהם קבעו, איזה תוקף מיוחד יש לבית הדין? ועל זה אמר רב הונא בר חינא אמר בשם מי? בשם רב נחמן, שלא אומרים את הטענה של רבן שמעון בן גמליאל, מה כוח בית דין יפה, אלא הלכה כדברי חכמים, שאם בסוף יתברר שהייתה כאן טעות, והשומה הייתה עם טעות של יותר משישית, המחירה מבוטלת. אז רואים מצד אחד שרב נחמן אומר, שכשבית דין ממנים ממונה אפוטרופוס לחלק ירושה ליתומים קטנים, גם אם כשהילדים גדלים הם רוצים למחות, הם לא יכולים, כי אם הם יאכלו מה כוח בית דין יפה. מצד שני, כאן אנחנו אומרים שרב נחמן אומר הלכה כדברי חכמים, שאם הייתה טעות לבית הדין בהערכה והשמעות של הנכסים של הלווה, המחירה מבוטלת, ולא אומרים מה כוח בית דין יפה. תרץ את הגמרא, רב נחמן מחלק בין מקרה שבו בית דין טעו, הם עשו שמאות והערכה והייתה להם טעות ביותר משישית, ולכן המחירה מבוטלת. ומתי אנחנו אומרים שמה שבית דין קבעו נשאר ואי אפשר למחות? מדובר במקרה שבו הם מינו ממונה אפוטרופוס שיקבע ליתומים איזה חלק כל אחד מהם יקבל, אבל לא היה שם שום טעות, ולכן הם לא יכולים למחות מתי שהם
נהיים גדולים יותר, כי אם הם יוכלו למחות, מה הועיל מה שבית דין עשו, מה כוח בית דין יפה? שואלת הגמרא, אם מדובר פה דלא טעו, אז מה יכולים למחות? איזה מחאה יכולים היתומים למחות? אתה לא תקבל את המחאה שלהם לפי רב נחמן, אבל מה בכלל הם טוענים? תרץ את הגמרא, מה שהם יכולים למחות, מקרה שאחד קיבל חלק בדרום, והוא טוען, הוא רוצה, לא, אני מעדיף בצפון, כי יש לי שם שדה אחרת שהוא ירש, יש לו שם שדה אחרת שהוא ירש מאמו. כעת הוא רוצה לקבל שם את השדה מאביו, שתהיה בסמוך. כשהוא רוצה למחות ברוחות, בצדדים, אין שומעים לו לבטל את החלוקה, כי אם ישמעו לו, מה כוח בית דין יפה. אמר רב נחמן, האחין שחלקו, יורשים גדולים שמחלקים ביניהם ירושה, בלי אפוטרופוס. והייתה להם טעות. הם העריכו בצורה לא נכונה את הנכסים, ולכן הם חילקו ביניהם חלוקה לא הוגנת. הרי ההלכה שלהם כמו לקוחות, כמו אחד שקונה ממוכר. יש הבדל אם היה טעות יותר משטות, פחות משטות, או בדיוק שטות. שטות הכוונה שישית. אם הם טעו והעריכו את החפץ בפחות משטות, פחות משישית ממה שהוא שווה, נקנה מקח. וזה שהטעה, או אפשר לקרוא לו זה שהרוויח, לא צריך לשלם את ההפרש. אם הטעות הייתה יתר על שטות, העריכו את החפץ ביותר משישית ממה שהוא שווה, בטל מקח. כל המחירה מבוטלת. כל החלוקה מבוטלת. ואם הטעות הייתה בדיוק בשישית, שטות, אז המקח קיים, קנה, וזה שהרוויח צריך לשלם את ההפרש, מחזיר הונאה. אמר רבה, היה כאן שלושה מקרים, פחות משטות, יתר על שטות ושטות. אז על כל אחד יש לו הערה. הדה אמרן פחות משטות, נקנה מקח ולא מחזירים אפילו את ההפרש. לא אמרן אלא במקרה שבו הם עצמם חלקו. זה לא שווי שליח, אף אחד מהם לא מינה שליח שיחלוק בשבילו. אבל שווי שליח, אם מינו שליח לשום ולהעריך את הנכסים ולחלק ביניהם, אז זה שהפסיד אומר לשליח, לעניין תיקוני, לתקן, שדרתיך, שלחתי אותך, לעניין זה היית שליח, ולא לעיוותי, לעניין לקלקל, לא היית שליח. מה שעשית לא היה בשליחותי, והחלוקה מבוטלת. לעניין מה שאמרנו, יתר משטות בטל מקח. ועד האמרן יתר משטות בטל מקח, גם על זה מביא רב ההגבלה. לא אמרן אלא. במקרה דלא אמרו שהם לא קיבלו על עצמם בהתחלה, לפני שחילקו את הנכסים ואמרו, הם לא אמרו נפלגינן בשומה דבי דינה. נחלק את הנכסים על פי שומה והערכה של שלושה אנשים שהדין שלהם זה כמו דין בית דין, שמה שהם מחליטים לא מתבטל. אלא מדובר פה שהם שמו וחילקו את הנכסים לפי השומה של עצמם, לפי איך שהם בעצמם החליטו לחלק. אבל אם הם אמרו בואו ונחלק, נפלוג בשומה דבי דינה, על ידי שלושה אנשים שיש להם דין של בית דין, גם אם הם טעו ביותר משטות, מכרם קיים. דתנן, שומה של הדיינים, שפיחתו שטות או תירו שטות, אמנם לפי חכמים מכרם בטל, אבל רבן שמעון בן גמליאל אומר, וכך פוסק רבה, שמכרם קיים. ולגבי הדבר השלישי, עד האמרן, שאם הטעות הייתה בדיוק בשישית, בדיוק בשטות, קנה, וזה שהרוויח מחזיר את ההונאה, לא אמרן אלא במקרה שהם עשו שמאות על מטלטלין שירשו מאביהם. אבל בקרקעות, מקרקעי, אם הייתה ביניהם טעות של שטות, החלוקה קיימת.
זה שקיבל יותר, לא צריך להחזיר. כי הדין של הונאה, במקרה שהטעות הייתה בשישית, בדיוק, נאמרה רק במטלטלים. ואין הדין הזה של ההונאה נאמר לעניין קרקעות. מוסיף רבה, ובמקרקעי, בעניין קרקעות, לא אמרנו שאם הייתה טעות של שישית בדיוק, אז החלוקה קיימת, אלא כשהחלוקה הייתה לפי הערכה של השווי, זה שווה כך, נאמר 100 זוז, כך אתה גם כן משהו באותו שווי ששווה 100 זוז. בסוף התברר שהייתה טעות בערכה וזה לא שווה 100 אלא זה שווה סכום אחר. דפליג בעילויה, החלוקה הייתה לפי הערכה של ערך החפץ. נתנו לכל אחד חפץ לפי ערכו. כל אחד קיבל לפי סכום, כמו שאמרנו, הוא קיבל בסכום של 100 זוז והוא קיבל בסכום של 100 זוז. בזה באמת, אם הטעות הייתה בדיוק בשישית, החלוקה לא מבוטלת אלא נשארת. כשאנשים, מכיוון שאנשים מעלים בדעתם שייתכן שתהיה טעות בדבר הזה, אז הם מוכלים אחד לשני. אבל אם החלוקה הייתה לפי מידה, לפי מדידה של אורך ורוחב, עם פלוג במשחטה, אם החלוקה הייתה לפי מדידה, אז אפילו אם טעו בפחות משישית, בטלה החלוקה. כמו דבריו של רבא דאמר רבא, כל דבר שמכרו במידה, אורך, רוחב וכדומה, ושבמשקל ושבכמות במניין, והייתה טעות, אפילו פחות משישית, מכדי הונאה, נמי חוזר. זה גם נחשב מכך טעות והמחירה מבוטלת. למה? כי זה דבר שבאדם יכול לדייק בו. אפשר למדוד, אפשר לספור, אפשר לשקול. ומכיוון שהוא לא מדד, ספר או שקל בצורה טובה, זה מכך טעות. וכן, לעניין חלוקה של קרקע, אם הטעות הייתה במידה, במדידה, המקח טעות, אפילו אם הטעות הייתה בפחות משישית. וכל מה שאמרנו שבפחות משישית המקח קיים, זה רק נאמר לגבי חלוקה בהערכה או מחירה לפי הערכה, לפי שמאות, שזה אדם יכול לעלות בדעתו שאולי בן אדם מהו טעה, ועל זה הוא מוכל. עד כאן דף מבית.